השבוע בסדר חברתי. איפה המנחות? תיק תקשורת חוגג 1000. 4 מנחים מיתולוגיים של התוכנית. רזי ברקאי, מיכה פרידמן, דוד גלבוע וחיים זיסוביץ. מסמכים אסורים. האם ישראל תחשוף את חלקה בטבח ברואנדה? בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים מצוא ביטחוני בזמן רצח העם. לובי 99, הלובי שמייצג את אינטרס הציבור בכנסת. השם בא לייצג את המטרה שבאותה אנחנו מייצגים, שזה לחבר בין ההמון לשלטון. ליצן פלסטיני במעצר מנהלי. הקרקס בא לבקר בכלא מגידו. עד שלא נקבל תשובה הגיונית, אז אנחנו נהיה פה למחות על זה שבן אדם עצור ואף אחד לא מסביר למה. 100 קולות. טעימה ראשונית מקמפיין הסרטונים שלנו. אני קמה כל בוקר עם חיוך רב בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. אקטיביזם לסוף השבוע, צעדת יום האישה, מפגש לוחמים לשלום ותמיכה בהקמת בית ספר ערבי יהודי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. יום האישה המצוין השבוע מהווה הזדמנות לשינוי בראש ובראשונה בתקשורת, בייצוג דומיננטי לגברים. הנה, בחינוכית, ציינו את מהדורת האלף של תיק תקשורת, התוכנית שמבקרת את התקשורת, ובדקו מה השתנה בתקשורת במהלך 25 השנים האחרונות. תיק תקשורת חוגגת היום 1,000 תוכניות, סיבה מצוינת למפגש פסגה של 4 מנחים מיתולוגיים של התוכנית, רזי ברקאי, מיכה פרידמן, דוד גלבוע וחיים זיסוביץ', כדי לדבר על מה השתנה בתקשורת ב-25 השנים האחרונות, ואיך היא תיראה בשנים הבאות. דבר אחד בבירור לא השתנה. גם אצל שומרי הסף, מנחים מיתולוגים יש, מנחות אין, ולא נראה שמישהו זז בעינחת בכיסאו. מאז מלחמת העולם השנייה, יצאה אל הפועל, פעם אחת נוספת, תוכנית של פתרון סופי להשמדת עם. ב-1994, רצחו בני שבט ההוטו ברואנדה בין 800 אלף למיליון מבני שבט הטוצי. סוחרי נשק מרחבי העולם וגם מישראל, מכרו נשק להוטו ששימש לטבח ההמוני. השבוע, דן בית המשפט העליון בעתירת חופש המידע, הדורשת לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני מישראל בזמן רצח העם ברואנדה. למרות עדויות חותכות לסחר, המדינה לא מוכנה להודות בעובדות. מטעמים של הגנה על ביטחון המדינה ויחסי החוץ שלה, היא מסרבת להציג את המסמכים המעידים על משלוחי הנשק. הגשנו עתירה לחשוף את המסמכים של הייצוא הביטחוני הישראלי בזמן רצח העם ברואנדה. המדינה הודתה שהיא מצאה את המסמכים אצלה, והיא מסרבת לגלות את התוכן שלה. בשום שלב, לא בהליך של החופש מידע וגם לא בבית המשפט, לא במחוזי ולא היום בעליון, המדינה לא הכחישה כי התקיים מצוא ביטחוני בזמן רצח העם. הוויכוח היחיד אם צריך לגלות מסמכים כן או לא. השופטים קיבלו את העמדה שלנו שיש בעיה שהשופטת בבית המשפט המחוזי לא דנה בסעיף 17 ד', שזה בעצם סעיף שמאפשר לגלות מסמכים גם אם יש חשש לפגיעה ביחסי החוץ וביטחון המדינה, עם האינטרס הציבורי מספיק חזק, והם הודיעו שהם יתנו את ההחלטה שלהם, את הפסק הדין, בשלב מאוחר יותר. תחושה של החסינות שיש למי שייצאו נשק בשנת 94, איזו שגם מאפשרת היום את המשך הייצוא הביטחוני למקומות שבהם נעשים פשעי מלחמה ופשעים נגד האנושות, כמו למשל בדרום סודן. האם באמת מדובר בסיבות ביטחוניות? או שאולי יש כאן ניסיון להסתיר את חלקה של ישראל ושל סוחרי נשק ישראלים בטבח? ולנושא אחר. על חברות וחברי הכנסת מופעלים לחצים אדירים מכיוונם של בעלי הון ותאגידים, המיוצגים על ידי 107 לוביסטים. באוקטובר 2015, לאחר קמפיין גיוס המוני מוצלח, הוקם משרד לובי חדש שמקדם את האינטרסים של הציבור, לובי 99. את לינור דויטש, הלוביסטית הראשונה שפועלת למען האינטרס הציבורי, פגשנו בחוג בית ברעננה. לובי 99 זה בעצם הלובי ל-99% הלא מיוצגים, לעומת האחוז הקטן שכן יש לו את הכסף להיות מיוצגים על ידי לוביסטים וללחוש על אוזנם של מקבלי ההחלטות. ל-99% שזה רוב האוכלוסייה, אני ואתם וכולנו, אין את הממון הזה, ולכן המטרה, השם בא לייצג את המטרה שבאותה אנחנו מייצגים, שזה לחבר בין ההמון לשלטון. לובי 99 קיים מזה 5 חודשים, התחלנו לפעול רשמית בראשון לאוקטובר,
למעשה בחמישה חודשים האלה הצלחנו להשיג רשימת הישגים מאוד מאוד מרשימה. אם את רוצה לשאול אותי מה אחד שאני אומרת בוודאות שהוא הישג הכי גדול, אז זה כן חוק הלוביסטים שלנו, שבעצם מחייב את הלוביסטים להירשם בפרוטוקול ועדות הכנסת ולרשום מי הוא הלקוח אותו מייצגים. אם את שואלת אותי למה דווקא זה, כי יש לנו חוקים אחרים יותר חשובים, פשוט זה בגלל שזה עבר קריאה שנייה ושלישית ונכנס לתוקף וכבר מיושם החל מהראשון לפברואר. כל אחד ואחת יכולות להצטרף ולהשפיע בבחירת הנושאים שיקודמו על ידי לובי 99 באמצעות דמי השתתפות חודשיים בכל סכום שתבחרו, אפילו שקל. עובדה שאנחנו הארגון החברתי הראשון שמבוסס אך ורק על מימון המונים, ולכן כדי לייצר ודאות תקציבית לאורך זמן, אנחנו חייבים שבעצם ההשתתפות תהיה קבועה, כדי שנוכל לדעת מה התקציב שלנו קדימה. אז הנה, משתמשות בכלים של בעלי ההון, הפעם לטובת הציבור, מוזמנות להצטרף. אמני קרקס התייצבו בשבוע שעבר בכלא מגידו במחאה על מעצרו של חברם מוחמד פייסל אבו סחה, הנמצא במעצר מנהלי. אבו סחה, עובד סוציאלי בן 24, ליצן בקרקס פלסטין ומדריך אנשים וילדים עם לקויות נפשיות. הוא נעצר בדצמבר האחרון ללא כתב אישום למשך חצי שנה בטענה כי הוא מסכן את ביטחון האזור. מהיום הראשון אנשים התחילו קודם כל לתהות מה קרה והציפו את הקרקס הפלסטיני בשאלות מה קורה, מה איתו. שאלתי את השאלה שכל בן אדם שואל למה עוצרים ולא קיבלתי תשובה. ועד שלא נקבל תשובה הגיונית, אז אנחנו נהיה פה למחות על זה שבן אדם עצור ואף אחד לא מסביר למה. השבק טוען שהוא חבר בחזית העממית. מתאמן על זה הרבה. מופרך לחלוטין, כשאין לשבק מה להגיד, הוא מוצא משהו, או חמאס, או חזית העממית. Your friends in the Palestinian circus, they say hello to you, they all miss you. Your children are missing you greatly. הוא גם בעצם זה שהתחיל את המסלול של עבודה עם חינוך מיוחד, ובעצם נכון לרגע זה, כל הפעילות הזאת מושבתת. והרבה מהילדים שהם עובדים איתם, מן הסתם עברו טראומות לא פשוטות. הקרקס מהווה בשבילם גם מקום מפלט לאיזה משהו קצת נורמלי, קצת שפוי, וזה גם מקום שהם מתחילים להאמין בעצמם, מקבלים כוחות, מקבלים קצת תקווה. לנו, בתור שכנים, יש לנו עניין שהקרקס הזה יעבוד, כמו שיש לנו עניין שגם כמובן יהיה להם חיים טובים שם, יקבלו את הזכויות המלאות שמגיעות להם. This prison is surrounded by clowns. Don't try to escape. בתום חצי שנת מעצר מנהלי שתסתיים ביולי, יכולה ישראל, כפי שקורה בדרך כלל, לחדש את המעצר המנהלי בחצי שנה נוספת וחוזר חלילה. בשבועות האחרונים גוברים הקורות לשחרורו של אבו סחה באמצעות קמפיין אמני קרקס הכולל גם עצומה בינלאומית הקוראת לשחרורו המיידי. מהקולות, פרויקט של הטלוויזיה החברתית החל את דרכו בקמפיין גיוס המונים שמטרתו הפקת 100 סרטונים קצרים. בסרטונים, צעירים וצעירות פלסטיניות, אזרחי המדינה, יספרו על חייהם בישראל מעין היכרות וחשיפה לציבור הישראלי. הנה טעימה ראשונה. קוראים לי אמינה סלמי, אני בת 20, אני גרה בכפר אמגר. אני נולדתי במשפחה מרובת ילדים, יש לי 6 אחים ועוד אחות אחד, שכולם חוו את החוויה של הלימודים. אני לומדת מדעי מעבדה רפואית, הוא תחום יחסית חדש בצפת, זה השנה השלישית בצפת. אני כבר שנה פת, אני מאוד שמחה במקצוע, בבחירה שלי. אז אני מאוד מתחברת למדעים, אם זה ביולוגיה, כימיה, פיזיקה, מתמטיקה, כל מיני דברים. מבחינת התעסוקה של התחום הזה, אין הרבה תעסוקה, כמו שאני יודעת. אבל מישהו מחפש, מישהו שרוצה לעשות משהו, שרוצה לעבוד ולהגיע, אז הוא כן יכול. האחים שלי, הם למדו בתל אביב, באוניברסיטה, אחים מוסמכים, סיעוד, והם מצאו עבודה במרכז, בצפון, לצערי הרב, לא הייתה אופציה לעבוד. הם ממש סיימו את הלימודים שלהם, ואז התחילו לעבוד בתל אביב. אני קמה כל בוקר עם חיוך רב בגלל המשפחה שלי, בגלל האנשים שתומכים בכל הזמן, חברים שלי. את האמת, אני כן מאמינה בשותפות, בדו-קיום, בשלום. זה הדבר הכי מעניין בחיים, להיות בן אדם. כאילו, אם אתה מתנהג עם מישהו כבן אדם, אז פתוח הוא יעביר לך אותה תחושה.
וזה הדבר העיקרי. בימים הקרובים נחל בפרסומם של סרטונים נוספים. ולפני סיום, קריאה לפעולות. תנועת מאבק סוציאליסטי מזמינה אתכן ואתכם לציין את יום האישה בצעדה שתצא ביום שישי בבוקר מאלנבי קינג ג'ורג' בתל אביב לכיכר הבימה. ביום חמישי יתקיים חוג בית בירוחם להיכרות עם תנועת לוחמים לשלום. במפגש ישתפו בסיפורם שני פעילים, ישראלי ופלסטיני, אשר היו חלק ממעגל האלימות, והיום הם פעילים במאבק לא אלים לסיום הסכסוך. עם הקריאה רוצים ללמוד יחד, יפגינו תושבות ותושבי יפו בדרישה להקמת בית ספר משותף ערבי-יהודי. ההפגנה תתקיים ביום שישי בצהריים ותכלול נאומים, קטעי משחק ומוזיקה בהשתתפות אמנים ערבים ויהודים. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה. قبل اربع سنوات قررت دولة اسرائيل انه تزيد نسبة فرص العمل عند النساء العربيات وخروجهم من دائرة الفقر فقررنا الخروج الى الشارع لفحص هذا الشيء حابين نسال ايش انت بتشتغلي اذا بتشتغلي ماشي بشتغل كشيشين للاختيارية عندي تقريبا 28 ساعة بالاسبوع بالنسبة للأجار طبعا انت بتعرف انه الأجار مش نافع مينيموم يعني دوب 25 شيكل بالساعة بوصل 2800 مع نسوات مع كله هلأ هو هذا الموجود حاليا بالنسبة للعربيات بالذات يعني في شيء عندك تختاري والله بتشتغلي ثاني شيء لو بدك تشتغلي بسردين زي ما بشغلونه برضو بينك يوم انا تعلمت كندوتوريا وخلصت تعليم بس ما فيش مجالات فرصة عمل للأسف يعني بدك تقول يعني انه انا اشتغلت بمحل من المحلات الحلة الحلويات يعني بدك تقول من الصبح للأربعة 100 شيكل يعني حرام تقريبا 12 شيكل ونص الساعة لحد لسه بعدني ما بعرفش ما لما بتشتغلي مع كمان يومين هو احنا رح نتفق لما بدك تشتغلي مع كانش في اتفاق شغل انه قديش رح تقضي او لا بس هن وعدوني انه يعني القبضه تكون على الاقل يعني صغر مني انت لسه حاليا مش عم تشتغلي لا ليش؟ مش يعني شغل لمرأة او لبنت مش مناسب لانه اول شيء بيستغلوها بالوقت بيستغلوها بالمعاشات ومش منظمين العرض عليك شغل قبل بالمحل؟ قديش كانوا عرضوا عليك معاش؟ 1005 من الساعة 8 للساعة 4 كم يوم بالاسبوع؟ 6 ايام ايش كان محل ايش؟ اواعي هون بالمصري؟ اوكي وحدا منهم كان مستعد يدفع مواصلات مثلا؟ لا هاي بتخش فيها كم يوم شغل؟ كم يوم شغل؟ 12 يوم متواصلات وباخذ يومين مقابلهن فرصة. اوه انت عارف انه هالشيء مش قانوني بالنسبة للشغل؟ ايه بعرف بس انه بعودونا اياه انه اليوم اللي مفروض انا اتريح فيه باخذه 150%. فلما وصلت لايامات يعني تقريبا الشهر وصل انه بدي اخذ المعاش كان كثير قليل يعني ولا على الساعة ولا فيش شيء يعني كنت اطلع يعني تقريبا 9 الصبح واروح 9 بالليل ويعني واتعب وهيك بس بالاخر ما طلعش حقي تقريبا 24 يوم وصلت 1300 كل يوم 12 ساعة وليش برايك ليش بتشتغل هذا الشغل؟ اغلب المحلات يعني البنات بيشكي من هذا الشيء بدهن اعلى بدهن هاي بطلعوهن يعني بحياتي ما سمعت انه لحدا قبله انه يرفعوا له المعاش חוק שוויון ההזדמנויות בעבודה קובע שאסור להפלות בין גברים לנשים. המעסיקים מצידם מצאו מנגנונים אחרים כדי לשמר אפליה ולשלם שכר נמוך יותר לנשים ביחס לגברים. אחת הדרכים לעשות זאת היא באמצעות החתמת עובדים על סעיף סודיות בחוזה העבודה ולאסור עליהם לחשוף את תנאי העסקתם. זה כתוב בחוזה ואתה חותם על זה שאתה לא יכול לדבר על השכר שלך. אני הייתי עורך דין. אני עדיין עורך דין, אבל עבדתי במשרדים. והיה כזה, היה די אסור לדבר על השכר. אין סיבה שאנשים לא ידברו בינם לבין עצמם, כדי להימנע מאפליות, במיוחד אם זה עובדים באותו,
באותו דרג, אותו מעמד. תחת מעטה הסודיות של חוזה העבודה, לא ניתן לאכוף את חוקי השוויון. לכן, שדולת הנשים מקדמת בימים אלו הצעת חוק, שתחייב את המעסיקים לקיים שקיפות בחוזה העסקה של עובדיהם. בשנים האחרונות נהיה טרנד אמריקאי של להכניס לחוזה העסקה, סעיף שאומר שאסור לעובדים לדבר אחד עם השני על תנאי העסקה שלהם. מסתבר שיש יותר גברים שמוכנים להיכנס לבוס ולהגיד, אני חושב שאני שווה יותר, מגיע לי העלאה במשכורת, ומסתבר שיש פחות נשים שנכנסות ועושות את התנועה הזאת. אבל במקום שבו נשים יודעות שמישהו שיושב במשרד לידן ועושה עבודה דומה לשלהן מרוויח 2,000 שקלים יותר, אז כן יש יותר נשים שיגידו סליחה, אני חושבת שמגיע לי. מי שלא ירצה לומר את התנאים שלו אז הוא לא יאמר, אבל האפשרות שאפשר לדבר עם מישהו אחר ולא לאסור את זה, זה נשמע לי הזוי שאנחנו בארץ דמוקרטית, זה לא יכול להיות דבר כזה ששני בני אדם לא יכולים במקום העבודה לדבר גם על הטבות השכר שלהם. זאת בעצם הצעת החוק, לא יאסור מעסיק על עובדיו בין בחוזה ובין בכל אמצעי אחר לחשוף מידע אודות שכרם ותנאי עבודתם. מה שמעניין פה הוא שבשש מדינות בארצות הברית שבהם סעיפי איסור סודיות השכר חוקקו ברמה מדינתית, אנחנו רואות במפורש שצומצמו פערי השכר. זאת אומרת, הוכח לנו כבר בעולם שהדבר הזה משפיע בפועל במציאות ומביא לצמצום פערי השכר, ולכן זה באמת לא רק הצהרתי. אני לא חושבת שמה שאנחנו מבקשים מהם זה לשלם יותר, אנחנו מבקשים שזה יהיה שקוף. ואני מבקשת מהם שיגידו, אני רוצה לשלם לעובד הזה יותר, כי הוא הביא לי יותר לקוחות, הוא מביא לי יותר רייטינג, הכל בסדר, אנחנו לא באים לשנות כאן את השוק החופשי. ייתכן והחוק החדש, אם אכן יעבור ויוביל לשקיפות השכר, יוריד מכשול נוסף שניצב בפני עובדות ועובדים במאבקם על שכר שווה ושיפור תנאי העבודה. כבר יצא לי כמה פעמים שכמעט נדרסתי שם עם חברות שלי. לא אכפת להם. הילדים שלנו הם מספרים, הם הולכים לפי שם משפחה, הם הולכים לפי אזור מגורים. בניין המועצה המקומית בית ג'אן. 25 מדרגות חייבים אנשים לעלות בכדי להגיע למחלקת שירותים חברתיים בבית ג'אן. אני חושב על זנות כדבר שצריך להיות חוקי. כך נוצר מצב שהייתי צריכה להוציא אותו בעצם מהמסגרת שהוא מכיר, מהחברים שלו. הכתבות האלו הופקו על ידי עובדים סוציאליים. הן עוסקות בעוני, בקשישים, בהתמכרויות, בנוער בסיכון, בזנות ובתופעות חברתיות נוספות. גם אם הנושאים הללו בחלקם מטופלים על ידי התקשורת, הכתבות שם לא בהכרח מקדמות שינוי או תיקון המצב. סוכני השינוי שבשטח, העובדים הסוציאליים, לא פעם נעדרים מהסיפור התקשורתי ונמצאים מחוץ לאריזה החדשותית והנוצצת שנועדה לקדם רייטינג. העובדים הסוציאליים נמצאים בדרך כלל כצופים בנושא הזה, הם לא פעילים בנושא הזה. מרביתם לא מעורבים בנושא של מדיה, לא מעורבים בהפקה של כתבות קהילתיות. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי. אמנון, מרצה בבית הספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, יזם את הקורס שיווק חברתי ומדיה בעבודה סוציאלית המיועד לעובדים סוציאליים. הקורס עוסק בהיבט של עבודה קהילתית, מנהיגות ושינוי מדיניות ונוגע לכלל העובדים הסוציאליים. המטרה העיקרית בסופו של דבר היא להקנות לסטודנטים יכולת להפיק בכוחות עצמם כתבה. היום אנחנו בעידן של הפייסבוק, אנשים לא כל כך קוראים. הם רוצים לראות, הם רוצים להתרגש, הם רוצים לשמוע, הם רוצים אקשן. מוסטפה, עובד סוציאלי, הפיק במסגרת הקורס כתבה שעוסקת בתופעת הירי כאות שמחה בחתונות בחברה הערבית. אני רוצה גם להביא את הקול של האוכלוסייה שממנה אני מגיע, להביא כתבות אחרות, לשווק משהו אחר. בכללי, בתור עובדת סוציאלית, זה פשוט לא עלה לי למיינד בכלל העניין של לעבוד עם מצלמות או באמת לצלם את הסיטואציה שאני רואה. זה משהו שפשוט לא הכרתי ולא התנסיתי בו, וכיום אני רואה בו כלי חשוב. המיוחד בקורס הוא שילוב בין גישות לשינוי ושיווק חברתי, יחד עם הפקת כתבות וסרטונים קצרים ויישומם באתרים חברתיים. בכיתה נלמדים שלבים בפיתוח הכתבות,
החל מהרעיון, דרך התחקיר, צילום, עריכה ועד בניית אתרים. הסטודנטים מתחלקים לצוותים המכינים כתבות בנושאים של רווחה ושינוי קהילתי, ועומדים לרשותם ציוד צילום, הקלטה ועריכה. אמנון, יחד עם רנה סמן ג'וברן, מתאם את הקורס, מתדרכים סטודנטים גם באופן פרטני. לקראת סיום הקורס, לכל צוות יש כתבה שהכין, והיא מוכנה לשידור, להפצה ולדיאלוג באתרים החברתיים. אני חושב שזה מאוד, מאוד חשוב שאני, כעובד סוציאלי, שאני בא לצלם עם מיקרופון, עם המצלמה, עם שאלות ברורות, ספציפיות, שולט בחומר, יודע מה נשאל, יודע מה אני הולך לשאול, יודע להתמודד עם השאלות שישאלו. זה מראה על רצינות. היה לנו גם כל מיני התנסויות בזה, זאת אומרת, צילמתי כבר איזושהי כתבה, ואז הצגנו אותה בכיתה ואמרו מה הטעויות, איך עדיף לצלם את זה יותר טוב. דיברו איתנו על איך לצלם, איפה המרואיין צריך לשבת, איפה המראיין צריך לשבת. שותפה נוספת לקורס היא הטלוויזיה החברתית, שהעבירה חלק מהשיעורים בנושאי צילום ועריכה, והיוותה דוגמה למודל של עיתונות עצמאית, המחוברת בנשמתה לאקטיביזם ולשינוי חברתי. במהלך הקורס הפיקו הסטודנטים מגוון כתבות בתחומי הרווחה והקהילה. עצם זה שהם כל יום חוות התעללות וטראומה וחוסר שליטה מוחלט בחיים שלהם, בגוף שלהם, ברגע שלהם, אומר שהן זקוקות למערכות הגנה. יש חוק חינוך חובה ופותחים את הילדים מגיל 3, בואו במערכים כולם חינם, אבל שאין מספיק מבנים, אז רגע, חכו, זה בא לחשבון ילדים. הידע מהשטח, ממקור ראשון, שנמצא בידיהם של העובדים הסוציאליים, היה צריך להפוך אותם למחוזרים על ידי התקשורת בדיווחים חברתיים. הרי נוכחותם כבר הוכיחה כי היא יכולה להעצים היבטים חשובים של מנהיגות ושינוי חברתי. אין ספק שמתן כלים לעובדים סוציאליים כדי שיפיקו בעצמם את הכתבות ללא תיווך של גופי התקשורת ותוך הישענות על הרשתות החברתיות, הוא עצמו שינוי חברתי. חלק מהסטודנטים מציינים בסיום הקורס שהם מעוניינים להמשיך בתהליכים האלה. מתוך הניסיון שלנו, חלק מהסטודנטים אכן עושים שימוש בעבודה שלהם לאחר סיום הקורס. למדתי איך לא לפגוע, למדתי איך לשדר אמפתיה. היו דברים שקצת זרים, אבל היה תענוג להביא את הדברים המאוד זרים ולחדור אותם לעבודה סוציאלית, וכדי שהם באמת ישמשו למטרה של שיווק חברתי, סיווג קהילתי, ולקדם שינויים בחברה. נתניה, העיר שתיירים רבים כל כך רוצים לחזור ולהתרגש בה. יתרונותיה הרבים של נתניה הפכו אותה ליעד מועדף לכל חופשה, לעיר המציעה את הטוב ביותר לכל תייר. בתי המלון החדישים של נתניה מאפשרים לתייר. זה קשה מאוד לעלות, אני לא אתאפר. בית משפט אי אפשר, לא נגיש, לא נגיש בכלל. כי אם אני אכנס לבית משפט עם הירידה תלולה או העלייה תלולה שקיימת שם, זה הרי סכנת חיים. אם אני דוחף קצת, אני עלול להתהפך אחורה ואני יכול לקבל במכה בראש ונגמר. מאז נכנס לתוקפו חוק שוויון הזדמנויות לאנשים עם מוגבלויות, תפחו תקוותיהם של נכי ישראל. אבל ישנם עוד מקומות, כמו העיר נתניה, בהם נאלצים הנכים לטפס בקושי רב על מנת להגיע לשוויון הזדמנויות. אתה רואה לכל האורך, מותר לחנות, אבל נכה לא יכול לעמוד פה. לנכים זה לא מתאים. הנה בדוגמה, הוא רוצה עכשיו לחנות פה, הוא לא יוכל להוציא את המעלית. תיקח את כל הצד הזה, אותו דבר גם כן. עיריית נתניה, למרות כל הקשיים האלה שהיא יצרה בפנינו, היא עושה דוחות חנייה לנכים, מתוך זה שהיא מבינה שאין לנו חנייה, היא עוד עושה לנו את הכנסות, גם במקומות שמותר לנו לחנות. גבו ממני, מהבנק, 9,500 שקל. אז תאר לך מה, 9,500 שקל, מאיפה זה בא? מהאוכל שלי. אני מסתכר בניחות כללית 2,350 שקל. זאת אומרת, היא לקחה 4 חודשים.
ארבעה חודשים לקחה העירייה. ממה אני אמור לחיות? אנחנו פנינו לראש העיר בבקשה לשבת איתנו כדי לדבר, כתבנו מכתבים, נהננו בשלילה שהיא לא מוכנה לדבר איתנו, נפנה להוא, נפנה לזה. פגשנו אותה בכניסה לעירייה, ושאלה אותה, מה אתם עושים? אמרנו, את חסמת לנו את כל העיר. אז היא אמרה, מה אתם רוצים שאני לא אעשה גינון? אמרנו, תעשה גינון, אבל למה בשפת המדרכה שאנחנו לא יכולים לחנות? לא, זה לא עניין אותה. היא נכנסה לעיר אל החדר שלה, ועזבה אותנו בחוץ שנשבור את הראש בקיר. מי שכשלו הניסיונות לקבל מענה מהעירייה, נכי העיר הגישו תביעה ייצוגית לבית המשפט. ההליך הוא הליך של תובנה ייצוגית כנגד העירייה בשם חמישה נכים שגרים בעיר. יש פה מצוקת חנייה, גם לא דואגים למספיק מקומות, ואם יש מקומות, הם לא לנכים עם העגלות, ואם כבר הנכה עם העגלה מוצא חנייה או באדום לבן או על המדרכה, הוא מקבל את הדוח. זה גורם לנכים להרגיש כאילו בלתי רצויים בעיר נתניה. כאילו אנחנו לא רצויים, כאילו היא לאט לאט חוסמת את העיר באופן שיטתי בפני הנכים. בהרצלי אתה הולך, בכל עיר אחרת אתה הולך, יש לך חניות, יש לך גישה, יש לך ירידות למדרכות בצורה נורמלית, ויש מקומות שהנמיכו את המדרכות במיוחד כדי שנכים יוכלו לעמוד שם. בנתניה כנראה לא חושבים עלינו. לטענת עיריית נתניה, ברחבי העיר סומנו מאות חניות לטובת ציבור הנכים. אבל ממה שראינו ברחובות, החניות אומנם מסומנות, אך אינן עונות על צרכי הנכים. אני נלחם על המקום של, שלנו להיות בתוך החברה הזאת. ובעצם לא רק המקום שלנו, אני מדבר על המקום של אותם מבריאים. לאף אחד אין לו שום ערבות, אין לו שום ביטוח שחס וחלילה יום אחד הוא יהיה ככה. אבל לפחות אם יום אחד הוא יהיה ככה, אז שיהיה לו את התנאים הדרושים כדי להגיע לכל מקום ולחיות כמו בן אדם. אתה יכול לעזור לי?